שלום לכולם שוב. בסרטון הזה אנחנו רוצים לדבר קלות, אם נצליח לסדר פה את האביזרים שלנו, בכל זאת זו עדיין לא הפקה מקצועית. לדון קצת בחובות הקורס כדי להסיר כל עננת ספק לגבי העניין הזה. הסרטון הבא יכלול התייחסות לאתר הקורס. אז בואו נתחיל ונראה זאת. באופן כללי, אני אסתיר את עצמי, יהיה לכם יותר נעים. באופן כללי, דרך אתר הקורס, חשבונאות למנהלים כמובן, אפשר לגשת לחוברת הקורס. אני אעבור בקצרה ממש על הכתוב בה לגבי החובות הרלוונטיים. אם הם יצליחו לעלות, אבל כרגיל מרפי עובד יפה. ננסה שוב, קדימה. אוקיי, סליחה, נשים את זה פה. אוקיי, אוקיי, הנה אנחנו בסדר. בואו ננסה לראות איך זה עובד. זה כל המבוא. אוקיי, אז מה העניין פה בעצם? כמו שאתם מכירים או לא באוניברסיטה הפתוחה, ציון הקורס מורכב מממוצע משוקלל של ציוני המטלות וציון בחינת הגמר. בקורס יש 6 מטלות בסך הכל, תכף נדבר עליהן. מטלה 16 היא מטלת חובה. לא ניתן לעבור את הקורס בלי לקבל ציון עובר במטלה 16, זה אומר להגיש אותה בזמן ולפתור אותה בצורה מספיק טובה. אנחנו נדבר בהמשך, כשנגיע לקראת המטלה הזו, בסרטוני הדרכה ייעודיים על המטלה המיוחדת הזו ועל החשיבות הגדולה שלה. כדי לעמוד בדרישות הקורס ולקבל את נקודות הזכות שלו, אתם צריכים בסך הכל לצבור 14 נקודות במטלות, כאשר סך הנקודות המרבי האפשרי הוא 24, ומומלץ מאוד להגיש את כל המטלות ולצבור את כל 24 הנקודות האלה. תכף נדבר על זה. להגיש את מטלה 16 ולהשיג בה 60. גם ציוני המטלות 11 עד 15 צריכות להיות 60 בממוצע כאמור, אבל תכף נדבר על המשמעות של הגשה עודפת של מטלות. כמובן שגם בבחינת הגמר צריך להוציא ציון של 60 לפחות, והציון המשוקלל של כל הרכיבים צריך להיות 60. בסך הכל זה לא משהו שאני אוהב לדבר עליו, כי אני משוכנע ביכולות שלכם, כך שהרף התחתון לא באמת אמור להטריד, אבל חשוב לשים את הדברים על השולחן. בחוברת הקורס נרשם שיש לכתוב את המטלות בעת או להגיש את המטלות מודפסות. אני רוצה קצת לעדן את הדרישה הזו. בהחלט ניתן להגיש מטלות במערכת המטלות המקוונת. לגבי אופן ההגשה הספציפי, האם PDF, האם קבצי אקסל, האם קבצי וורד, בהקשר הזה מומלץ מאוד להתייעץ עם המנחה הספציפי שלכם כדי לראות מה היכולת שלו מבחינת האפשרות שלו לקרוא מטלות בסוגי קבצים שונים וגם כמובן להעניק להם משוב. לפעמים זה קצת משתנה ממנחה למנחה. אנחנו בכל מקרה מבצעים השתדלות להאחדה ולגמישות מבחינת אופן ההגשה של המנחים. מספרי המטלות ומשקליהם מופיעים לכם כאן, שימו לב למשקל הגבוה של מטלה 16, מטלת החובה. ומעבר למטלת ניתוח המאמר או הנושא, נדבר עליה כאמור כשנגיע לזה. שימו לב טוב, הועיל, קצת ניסוח משפטי, ופתרון המטלות הוא מרכיב מרכזי בתהליך הלמידה. אנחנו רוצים לעודד, הגישו כמה שיותר מטלות. גם אם מדובר במטלה שלא הצלחתם להשיב בה על כל השאלות או השבתם באופן חלקי, זה בסדר. למה? כי בחישוב הציון הסופי, אם הגשתם מטלות עודפות מעבר למכסה המינימלית של 14 נקודות, אז אנחנו נשקלל את כל המטלות שציוניהן גבוהים מהציון בבחינת הגמר. כלומר, המטלות במידה ומוגשות כעודפות יכולות להוות רק מגן אבל לא להרע לכם. ליתר המטלות נתייחס כמובן במידת הצורך בלבד. אז במובן הזה
שווה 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 להגיש את המטלות, להתנסות בזה, להבין איפה הקשיים, וגם אנחנו פחות או יותר מכירים את עצמנו, ובדרך כלל כשיש לנו משימה לביצוע, אנחנו גם לומדים יותר טוב באופן שוטף, וזו בעצם הכוונה. אני מקווה שהסקירה הבסיסית הזו של המטלות ודרישות הקורס רלוונטית. לגבי בחינת הגמר, אנחנו נפרסם סרטון נפרד לכשיגובש סופית המתווה שלה. בינתיים, להתראות חבר'ה.